לפני שאתם יוצאים החוצה להפסקה, אני רוצה להודיע, לקראת יום העצמאות אנחנו יוצאים לטיול בחיק הטבע, לפיקניק עם ההורים. יאיי! כמו שהגבתם עכשיו, אני רוצה שתבואו עם מצב רוח ושמחים. אתם משוחררים. ארץ תחול עינר, והשמש לה כדבש וחלב. ארץ בה נולדנו, ארץ בה נחיה, ונשב בה יהיה מה שיהיה. ארץ שנוהב, אילן אוהב רב, ארץ של ואז את באה אלה על האוזן. 3, 2, 1, בבקשה. לא, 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 חכי, חכי, חכי. מה אתה אומרת? יש לי רעיון. Oh,
אפשר לעשות עוד אחד? בבקשה, תדלה, מההתחלה. שלוש. מה הסכים? אחד. נו, נו, נו. נסתכל עליו. עברתי מאוחר הביתה, ואמא שלי השתגעה מדאגה, ודבר כשאני מדאגה, ודבר... מי זה תותח? אני. מי תותח? אני. יפה מאוד. אני לא... אני לא... תגיד אותם לרפא, להסתכל עליו, שלוש. שלוש.